אוקיי, okay, ומכשיר מהפכני שיסייע לאלפי ישראלים שמתקשים בתנועה נכנס השבוע לשורות, לשורות ההשאלה של יד שרה. מדובר uh, במכשיר ממונע שמותקן בכיסא הגלגלים ותורם משמעותית בעלייה וירידה במדרגות, וככה הוא מהווה בשורה של ממש. על פי נתוני יד שרה, בישראל יש למעלה מ 137 אלף אזרחים ואזרחיות שמתקשים ביציאה מהבית, והמכשיר החדש יהווה פתרון משמעותי עבורם. Wow.